העשור האחרון עמד גם בסימן בעיות בתחום התעסוקה, לא רק בארץ, בעולם כולו. והאורח הבא שלנו באולפן כאן קיבל את פרס העובד המצטיין של העשור. נעבור אל כתבנו לענייני עבודה ורווחה. כן, אימן אומר שמחה יצחקי. ערב טוב לך, מר יצחקי. ערב טוב, ערב טוב, ערב טוב. מר יצחקי, תואר עובד מצטיין של העשור, זה תואר מאוד מחייב. מה הסוד שלך? אז ככה, הסוד שלי זה התמדה, כוח רצון ואמינות. כן, אמינות, הייתי אומר אמינות. כן, תאר לנו בבקשה מהו סדר היום שלך. בבקשה, בבקשה. סדר היום שלי, אז ככה. אני קם בבוקר, מתגלח, מתקלח, דופק פן, מרביץ איזה בגט, שותה איזה קפה קטן, ויוצא לסיבוב במרכז. כן, אתה מתכוון שאתה יוצא לעבודה? לא, כן, אפשר לקרוא לזה עבודה. תראה, אנחנו נפגשים, מדברים, שוחחים, שותים, אפשר בהחלט לקרוא לזה עבודה. כן, תאר לנו בדיוק איפה אתה עובד. אני עובד מדינה. כן, אני מבין, אבל איכן? אני שייך למשרד העבודה והרווחה. כן, אבל במה אתה עוסק? מה אתה עושה? אני מובטל. אתה מה? מובטל, מובטל, אבל בקביעות, יש לי קביעות, כן. רגע, סליחה, כן, אבל איפה עבדת לפני שפוטרת? אני לא פוטרתי, אני לא פוטרתי, אני פשוט לא עבדתי. רגע, כמה זמן אתה מובטל? 8 שנים. 8 שנים מובטל? כן. כן, אבל איפה עבדת לפני כן? לפני כן הייתי בסדיר. זאת אומרת, עבדת באופן סדיר? לא, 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 לא. אני הייתי בצבא סדיר. תראה, אתה לא מבין, אני השתחררתי מהצבא לפני 8 שנים, ומאז אני מובטל. אני מובטל מצטיין כבר 7 שנים ברציפות. כל שנה אני זוכה בתואר. כן, אבל זה קצת משונה שמובטל זוכה בתואר של עובד מצטיין של העשור, לא? לא, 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 למה? תראה, תעשיין השנה יש, יש, כדורגלן השנה יש, יש, אז בחרו בי. תראה, אם אתה שואל אותי, אני חושב שבחרו בי בצדק. יש לי את כל הכישורים, תראה. קודם כל, יש לי מוסר עבודה גבוה. אני יוצא בבוקר ללשכה, נפגש עם האנשים הנכונים, לבוש בקפידה, עם בגדי עבודה נקיים, ככה. תראה, אני מושך את דמי האבטלה שלי בזמן, נכון? בזמן. אני, תראה, במקצוע שלי צריך אופי חזק. לפעמים יש כמה הצעות ריאקטיביות, צריך להגיד להם לא. צריך לדעת לסרב. תראה, זה ממש קונפליקט. אני מסכים איתך. זה קונפליקט, אבל מה? אני עומד בזה, אני מצליח, תראה, אני כבר 8 שנים לא אמרתי כן לשום הצעת עבודה. כן, זה יפה, באמת יפה, מר יצחק, אני מאוד מודה לך. הלוואי שכולם היו עם מוסר עבודה כמוך. תודה רבה. אני מקווה שניפגש כאן גם בשנה הבאה, תודה. למה רק בשנה הבאה? למה אני הייתי רוצה לשמור על מקומי בצמרת ולזכות בשנת 2000 גם כן בתואר הזה? מר יצחקי, אני באמת מודה לך, תודה רבה. אני מקווה שהכל יהיה בסדר, גם לך וגם שכולם יהיו כמוך. גם אני, גם אני.